תימני לפני חצות, יוצא לקופיקס לבלות. תרדי לי מים מהברז מותק, בבית קפה בין השכונות, חבל להם את האורות. חוסך לכם חשמל כוס אחתק, וכשאני מרגיש רעב, יש לי טריק שאני אוהב, להתחיל עם כונפה. תביא לנסיכה משקה חזק, אוי גנבו לי את הארנק, עכשיו תראו איך היא משלמת. היא מזמינה עוד וודקה ושותה בשלוק אחד את כל הכוס, תמזוג עוד כוס לברמן היא אומרת, היא פרקה בקבוק שלם לבד והיא עדיין לא בראש. איזה ראש הבחורה שחי בנות. לה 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 לה. בתל אביב אחרי חצות יורדים בחדר מדרגות, דירת מרתף פותח דלת, בלי מזגן בלי כיסאות, ואין לו שום דבר לשתות. נראה לי שהוא חי בסרט, 2 דקות הייתי כאן, אני חושבת ושוקלת ללכת. היום כבר לא אמצע חתן, ואמא לא תפתח שולחן, לרווקות אני חוזרת. הוא מכסה בפוך את שנינו ורק מתלונן לי על הקור. איזה חור, מתי תבוא עוזרת? גר לו בדירה בפלורנטין, ממש כמו ילד בתיכון. אני גאון, גם הלילה יש איפה לישון. לי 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 לי. תל אביב לפני חצות, תימנים יוצאת ללקות. מה זה? על הבר אני יורבת, מכירה טוב קמצנים, ממה באמת מתחרמנים. אז בושה בארנק דוחפת, מריחה עלים של גת, מרימה אליו מבט מפלרטטת. חושב שיש לו טריק ענק, היי גנבו לי את הארנק, עכשיו תראו אותי פועלת. זה לא יקרה בינינו, לא אתה זה שתכוס תשבור. איזה לשבור, אולי אלך חושבת, וואלה אין סיכוי, אני נשארת פה הלילה איתך לישון. איזה לישון, הלילה שוב באלכסון. הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזוז שואלת, גרה בדירה סחורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון בין כל מה שקורה בינינו, את מדליקה מזגן בגלל החום. איזה חום, אולי נלך לחדר, אם אתה רוצה להישאר פה גם לישון. איזה לישון, הלילה לא עושים חשבון, הלילה לא עושים חשבון. Представьте, что ли, гази, мамон.